משפחת פתחון לב היקרה, ראשית אני רוצה לברך את המארגנים של האירוע החשוב הזה, שעשו את הבלתי יאמן והצליחו לכנס את כולכם בתוך תזזית העשייה לחדר אחד לכמה שעות כדי לעשות עוד טוב בעולם ולהשיב לכם עצמכם מעט מהאור הזה. אני אומר שזה בלתי יאמן כי כפעילי ופעילות פתחון לב כבר קניתם לעצמכם שם עצום של אנשים שלא יודעים לשבת לרגע בלי לעזור למישהו. נראה לי שאתם נמצאים בכל מקום, לפעמים נדמה שאתם ממלאים כל מחסור בכל כך הרבה מקומות. אתם מרפאים את החברה שלנו ממצבי עוני ומצוקה, מנזקקות, מתלות, מקושי. אתם נותנים הזדמנות לאנשים להתחיל מחדש. אתם מחלצים אותם ממעגלים קשים וכואבים, בהם הם כלואים, לעתים גם בעוני בין דורי. אתם נותנים להם פתח לתקווה ועצמאות. ובימי החושך והאסון שפקדו אותנו, במערכה הקשה, לא עמדתם לרגע מנגד. יצאתם בלב פתוח, באומץ, בכוח, למבצע עם הלב בחזית. וביצירתיות, נחישות, עקשנות ונדיבות, עשיתם טוב, תמכתם, הייתם שם בכל מובן. כך שהערב הזה הוא באמת סוג של נס, הזדמנות יקרה מפז. לתפוס אתכם לרגע כדי לומר לכם תודה. תודה מעומק הלב על הטוב שאתם מרבים בעולם, על המענה המקצועי והמסור שאתם מעניקים, על התקווה שמתעוררת נוכח העשייה שלכם, על האכפתיות, על כל האור. אני מודה במיוחד למי שמובילים את העשייה הברוכה הזאת, במיוחד למנכ"ל העמותה אלי כהן. מכובדיי, אני מבקש לסיים בתפילה ובזעקה למען אחינו ואחיותינו החטופים. הם שחזרו אלינו והחלו את תהליך השיקום, שיקפו לנו את החשובות העצומה של פדיון שבויים. את ההבנה שכל המקיים נפש אחת קיים עולם מלא. אלה רגעים רגישים מאוד. אני חוזר וקורא בכל הכוח להחזיר את כולם הביתה, עד האחרון שבהם. ואנחנו חייבים לזכור שזו הברית העליונה ביותר בין המדינה לאזרחיה. יחד איתכם, אני מתפלל לרפואת הפצועים בגוף ובנפש, להצלחתם ושלומם של חיילות וחיילי צה"ל, ולשובן של המשפחות והקהילות העקורות בצפון ובדרום הביתה. תודה לכולכם. עלו והצליחו.